אתם לא יכולים לקנות דירה בישראל, אפילו לא 3 חדרים, אפילו לא 2 חדרים. אתם יודעים מה? אי אפשר לקנות בישראל גם דירת חדר במרכז. אז תסתכלו את האופציה. אתם לוקחים את כל מה שאתם רואים פה, אוקיי? כל הבית הענק הזה, אפשר לחלק אותו לכמה וכמה דירות. אוקיי? סך הכל, עם הדונם וחצי שהבית יושב עליו, אפשר לקנות אותו באזור ה1,000,000 שקל, קצת פחות. אוקיי? עם הסחירות שאתם מקבלים במקום הזה, אתם יכולים לגור בווילה בתל אביב. עכשיו תחשבו איך עושים את זה בצורה כזאת פשוטה, שלא תצטרכו לקנות דירת חדר בתל אביב במחיר של 4 מיליון. אז הנה בבקשה, כל הבית הזה, יש לכם פה כמה כניסות, כמה דירות, כל השטח הזה הדונם וחצי, בפחות מ1,000,000 שקל, עם הסחירות תגורו בתל אביב בכיף.